היום אנחנו בוולוג בבילון אדיר. ולוג בבילון ליד איקאה. יאללה בוא ניכנס. When I think about the way we used to be, when I think about... אז מה קורה חברים? כאן מי בעוד סרטון חדש. והיום אנחנו עומדים להיות על הרבה מתקנים, אז בוא נתחיל. מתקן אחד עשיתי, לא היה צריך לצלם. יאללה בוא נמשיך. ואנחנו מתחילים עם המתקן. וואו. וואו. זה מין כלב כזה. זה מין כלב כזה, לא יודעת אם אתם שומעים, אבל זה מין כלב כזה שעושה למעלה למטה. אני מאוד נהנית. כיף פה. כיף לי. כיף לי בגוף. כיף לי בגוף. כמה זמן לא הייתי פה. התגעגעתי לזה. וזה ולוג הבבילון. סוף סוף אתם רואים אותי לא בסדר. וואו. יואו. זה מגניב. וזה בעצם מה שהמתקן עושה. וסיימנו למתקן השלישי. יאללה. 3, 4, רגע. 3, 4. אוקיי. קיבלנו רק 35 כרטיסים. נקסט. טוב, עכשיו זה מהמעצבנים הזה, אז אני צריכה ריכוז, אז כמובן שלא הצלמתי. הופה, זה אני הצלחתי, אז מה חוזרת? השגתי עוד 150 כרטיסים, אומייגאד, בוא נמשיך. נקסט, זה, אומייגאד. יאללה, עושים את זה. ביי. טוב, בזה לא הצלחתי, אבל זה לא ירוץ לנו את המצב רוח, בוא נמשיך. אני אחזור עליכם עם תשובה. אומייגאד, אתם לא יודעים מה ראיתי. אז בואו תראו בעצמכם. לא הלכנו בסוף. רגע. עכשיו אנחנו הולכים להילחם בלקטנים. אז ביי. בואו נראה, מתקן הבא. מה זה? בואו נראה. הבנתי משהו, זה מגנט, נכון? ביי. אוקיי, קיבלתי מטבעות. עוד פעם. ביי. apple. וואו, כדורסל. רגע. וואו, כדורסל עם יד אחת. יאללה, עושים את זה. יאללה, כדורסל, בוא נתחיל. כדורסל עם יד אחת. מתחילים. טוב, לא הולך לי טוב כל כך. יאללה. יש! 1. לא! 1. 2. 3. לא! 4. לא! 5. 6. 7. זהו. ועכשיו אנחנו עושים את זה ככה חמוד קטן, תוכלו לראות מלמעלה. מגניב. וואו. פליז אל תיפול. בום! יוניקורן.
אז הצלחתי, לקחתי יוניקורן, אז בואו נמשיך בוולוג. הפתעה בעוד 5, 4, 3, 2, 1. וזאת ההפתעה חברים. מכוניות מתנגשות, אז יאללה חברים, בואו נעשה את זה. אני אחזור לכם שיתחיל. וואו. אז חברים, אנחנו התחלנו, כמו שאתם רואים, ואני כבר אעשה 1000 תאונות. ואנחנו עושים תאונה, בום. איזה כיף זה לעשות תאונות. בום. אני עושה בומים. בום. עוד שנייה אני שוברת את הרכב. לא רוצה בום כזה. בום. ואנחנו מסתובבים בום. חברים, תירשמו לערוץ. בום. ואנחנו עוד פעם בזה, אז אני אעשה קצת כיף עם עצמי ואז נחזור לשם. אז חברים, לסוף זה השלל. חברים, יצאנו עם השלל הזה. נתן להם כדור, עוד כרטיס לאוסף, וקבלו את זה. 3 טבעות יהלומים, זהב וזהב להורים שלי ולי. מוכנים לתוצאה? תישארו איתי. טוב חברים, זה לא מצחיק, יש יונים בתוך הקניון. סתם, זה מאוד מצחיק אפילו. אחרי כל הוולוג הזה היה ממש כיף לי, אבל זה לא הכל. תראו, 20 שקל, מה אני אעשה איתם? זה תדעו בוולוג הבא. או בוולוג הזה, מה שאני אחליט, ביי. מאמינים, פתאום ראיתי פופ-אפ של לגו שאפשר לבנות פה דברים, תראו. על הקיר. תראו. וואו. אני בונה לחזור אליכם עם תשובה, ביי. חברים, זה מה שבניתי, זה התוצאה. אז בואו נלך לתוצאה הבאה, ביי. אני חוזרת על זה שוב, אנחנו עכשיו בפופ-אפ באיקאה, זה נגמר בתחילת הלימודים קצת אחרי, תראו מה יש פה. זה עשוי מלגו. שנייה, תראו, זה פופ-אפ, זה חנות שהולכת להיגמר כמו שאמרתי, זה פופ-אפ. אז זה יפה כל כך, מגניב כל כך. זה אדיר. גם פה אפשר לבנות דברים, תראו איזה מגניב. 4 קטגוריות שלמות. בוא נראה. וואו. אז איפה שיש איקאה, אני אסביר לכם בסוף איפה, יש כמה איקאה לפי מה שהבנתי. וואו. אבל בסוף, אני אגיד לכם בסוף באיזה איקאה, איזה סניף כאילו. יואו. מי שאוהב מרוול הולך לעוף על זה, אתם חייבים לראות. תראו. זה חזרה, תן לי לעבור, אבל קפטן אמריקה, פנתר השחור, ספיידרמן ומגה איירון מן, הכפפה שלו. יש פה הכל מהכל של מרוול. הכל מהכל. תבואו, שווה לכם. אני לא יודעת אם אני אקנה משהו, אבל אם הרשו לי, אני קונה אחד של מרוול. יאללה, בואו. אני אומרת לכם, רגע, שנייה. יואו, תראו, יש פה... יש פה קטנים. מגניב. שנייה, חברים. אומייגאד. אני עדיין בזה, רגע. תראו את המגן. וואו, בגודל מלא? אומייגאד, what the fuck. סליחה על הקללה הזאת. וואו. חשבתי הדברים פה יקרים אבל יפים. תראו מה עשיתי. לא ראיתי כזה דבר בחיים. מישהי כל כך אהבה את הלגו שלי. תראו. אני ממשיכה אותו. איזה מגניב זה. וואו. איזה מגניב זה. תראו את זה. וואו, איזה מגניב זה.
אז ביי ביי. בינתיים. ביי ביי. חברים, האטרקציה הבאה שלי זה קרפים. וחוזרת על זה עוד פעם, תירשמו לערוץ. קרפ ומצאתי הצגה. אתה יכול להקים לנו את חברים שלך שנלמד על קצת על בריאות, אני ממש רוצה ללמוד על בריאות. כמובן. אני אקרא לי ידידה ממש טובה שלי. יש לך ידידה טובה? כן, וקוראים לה גברת מברשת. מגניב. אז יש לי את הקרפ ואני חוזרת להורים שלי, אז ביי ביי. מברשת שיניים ביד עם פאה, אבל לא נראה לי שיכולה לקבל. אשכרה מברשת שיניים. אז חברים, אני עכשיו באיקאה, תראו איזה קורסה יש פה. אמא, היא אומרת שמחה שקניתם. אוי ואבוי. מי חשב על שמעתם את זה? אוקיי, ביי ביי. ביי ביי. טוב, אז אני אעדכן אתכם דברים מוזרים. ביי ביי. דברים נוספים. ביי ביי. אז חברים, אני עכשיו באיקאה, תראו איזה קורסה יש פה. אמא, היא אומרת שמחה שקניתם. אוי ואבוי. מי חשב על שמעתם את זה? אוקיי, ביי ביי. ביי ביי. אז זהו, זה היה האטרקציה האחרונה, קולה, נקניקייה וקיפס. אז ביי ביי.